ברכה, אנחנו ממשיכים במידת הפחד מתוך מגמה להתגבר להתגבר על הפחד. אני לא עושה חזרות, דיברנו הרבה, נלך קדימה. בסדר, אנחנו במידות הראייה, סעיף ב', לשם הגענו. יש לכם? בסדר? הפחדנות, אומר הרב קוק, היא יראה רעה, והיא מאבדת את הון יראת השמיים האמיתית על ידי תערובתה. על כן צריכים להתחנך בחינוך של גבורה ואומץ לבב, ואז יהיה כלי מוכשר לקבל היראה שהיא בעצמה גבורה. האות כף פה זה טעות. בסדר, היא בעצמה גבורה. כלומר, שימו לב. יש, זה המשך ישיר של מה שדיברנו בפעם שעברה, יש שתי מילים שלכאורה הן מילים נרדפות, אבל בעולם המושגים שאומר לנו פה הרב קוק, הם לא רק שהם לא מילים נרדפות, אלא הם אפילו מילים מצרניות, מילים שמפריעות אחת לשנייה. המילים הן יראה ופחד. ננסה להגדיר את ההבדל בין יראה ופחד, ו... לא רק את ההגדרות, אלא בעיקר מה זה עושה לאדם. אז נאמר כך, נתחיל בפחד. פחד, במידה רבה, זו סיטואציה שבה האדם מאוד מרוכז בעצמו, ובשאלה מה יקרה לו. יחב לי, לא יחב לי, יקרה לי ככה, יקרה לי אחרת, תהיה לי בעיה, לא תהיה לי בעיה. כלומר, הוא מאוד מאוד מרוכז סביב עצמו. לעומת המושג יראה, שיראה בצורתו, כמו שלמדנו בפעם שעברה, בצורתו השיגית, בצורה הלא נקייה שלו, זה נתפס כפחד. זאת אומרת, אדם שיש לו יראת העונש, הוא בעצם פוחד. הוא פוחד להיענש, הוא פוחד שכן, ישלחו אותו לגיהנום, פוחד שיקרה לו כך, יקרה לו אחרת, וממילא הוא במידה רבה מלא פחדים. מלא התעסקות בעצמו. לעומת יראת שמיים בצורתה הגבוהה, זה מצב שהאדם לא עסוק בשאלה מה יקרה לי, מה לא יקרה לי וכו', אלא הוא עסוק בשאלה, או אני אגדיר את זה יותר משאלה, בתודעה שאומרת, הקדוש ברוך הוא מנחה אותי באיזה דרך, יש משמעות למעשיי, אני ירא לא לקלקל. אני אראה לא לעשות טעויות בגלל הערך והמשמעות של מה שיש לי. אני אתן דוגמה בדבר הזה. כיוון שאנחנו בעיצומה של מערכת בחירות, בדרך כלל אומרים בערוץ מאיר, אומרים, אל תגיד מתי אתה מדבר, כי אנחנו שומעים את זה כל השנה, שזה ייראה כאילו רב שנתי. אבל במערכת בחירות אפשר להגיד במדינת ישראל, מתי שלא ישמעו את זה, זה מערכת בחירות, הכל בסדר. אז אנחנו במערכת בחירות על זמנית, עד שיבוא המשיח כנראה. זה לפי הדעות שביבי הוא לא המשיח. מחלוקות, בסדר? מחלוקות. גם ביבי זה על זמני, אז אפשר להגיד, בסדר, הכל בסדר. טוב. אז אני אגיד את זה בשפה של בחירות, או לא בדיוק בחירות, אלא יש נגיד אדם שהוא נושא במשרה משמעותית, הוא שר משמעותי. עכשיו, השר הזה, כל שר שלא יהיה, שר חינוך, אז ניתן דוגמה שר חינוך, לא ברמה השמית האישית, אלא ברמה המהותית. עכשיו, שר החינוך הזה, מתבקש נגיד לעשות משהו שהוא לא תקין, הוא לא תקין, יש בו צבע של שחיתות, של קידום מקורבים, לא, מתבקש, לא אמרתי עשה, מתבקש. והשר מחליט לא לעשות, הוא עומד בלחץ והוא לא עושה את הדבר הזה. עכשיו, שעד כאן הכל טוב. עכשיו נדון בשאלה למה. יש שני סוגים של כאלה שיצליחו להימנע משחיתות. סוג אחד זה אדם שהפחד מניע אותו. הוא יודע שקשה להסתיר דברים, שהמערכת לוהטת, שמחפשים את ראשו וכו'. הוא מפחד מהתחקיר של מחר בבוקר, הוא מפחד שיצבעו אותו לא טוב בתקשורת, הוא מפחד.
זאת לא גבורה, זאת לא יראה במובן העמוק, זה פחד. כלומר, בעצם אם אנחנו מבררים לעומק, אין לך בעיה לעשות את זה, רק שאתה פוחד שאנשים ילכלכו אותך אחרי זה. זה נמוך מאוד. הנמוך הזה ישליך גם לדברים שהם לא מושחתים. הוא גם יפחד לעשות כל מיני צעדים משמעותיים, רוויזיות נצרכות במשרד החינוך, פעולות כאלה, כי הוא מפחד מה יאמרו, מה יגידו, מה זה, הוא בפחד. זה סוג אחד של שר. יש סוג אחר, שהם בוחרים את אותו דבר, גם השני נמנע מי לענות לאיזו הצעת שחיתות כזאת או אחרת, אבל הוא עושה את זה לא כי הוא פוחד ולא כזה, נניח שהוא מספיק מתוחכם כדי לחשוב לפחות שלא יתפסו אותו נניח, אבל הוא לא עסוק בהתפסו אותו, אלא הוא בא ואומר, אני, יש לי משימה מאוד גדולה על כתפיי, אחריות מאוד גדולה על כתפיי, אני אראה לא לעשות טעויות, זה קריטי, זה חינוך של ילדים, זה חינוך של המוני ילדים, אני לא יכול לעשות דבר שיגרום להם בסופו של דבר נזק הרסני. התוצאה אותה תוצאה, אבל המניע שונה בתכלית, הראשון עסוק בפחדנות, השני עסוק ביראה, אבל היראה הזאת מגייסת לו מידה מאוד מעניינת שהיא גבורה. הוא מתגבר על העצה הלא תקינה, למרות שיש בה מן הפיתוי, ואני מניח שהוא יכול לקרב כל מיני אנשים ולהרוויח הון פוליטי כזה או אחר, אולי הון כלכלי כזה או אחר, אבל הוא מתגבר על היצר הנמוך הזה ופועל. זה יגרום לו שכשיהיה משהו חיובי על פני השטח, הצעה חיובית, הצעה משמעותית, הוא ילך על זה, למרות שיש בה מן הפער, ויש בה כדי להפחיד או כדי לסכן אותו, אבל הוא, יש לו מספיק גבורה לעשות את מה שנכון ומה שאמיתי. זה עולם אחר. עכשיו, מהשר אלינו, האנשים הפשוטים, אף שאני מניח שכולכם כבר קיבלתם הצעות, כבר דיברנו על זה. בסדר. קיבלתם, לא קיבלת הצעה לרוץ בשום מפלגה, כבודו? לא? אוי, נו, די. לא, אמרו לו, לא לדבר בינתיים. בסדר, אנחנו מכירים את כל הזה. בדיוק, הוא ידבר בשמונה בערב, יפה. הנה, בבקשה. קצת לוחצים, אנחנו מקבלים מידע ראשוני. טוב. זה הסקופ הראשון, אגב, שיוצא בערוץ מהיר, בדרך כלל זה בערוצים אחרים. סקופ בערוץ מהיר, כן, מה אתה אומר? כן. כי הן מתנגנות... אוקיי, אבל הן מתנגנות מאוד דומה. כי אם תגיד לאנם, אוקיי, מילים נרדפות, יראה, מה הוא יגיד? פחד. זה לא רק סמנטי, זה, בנפש זה עלול, הרב קוק לא סתם אומר את מה שהוא אומר, הוא אומר, זה קשור לדברים שהוא כותב לאורך כל כתביו, שבגלות, שנים ארוכות, יראת השמיים הפכה להיות מורך לב, פחדנות, כן, מוגות, זה מה שקרה. ולא היה אומץ, הייתה בעלה שהופיעה מול הקדוש ברוך הוא, אבל התגלגלה למול הגויים ומול כל מיני כוחות אחרים ומול כל מיני דברים, ויצרנו פחד. יש לו מאמר, של המאמר הזה קוראים הפחד, בסדר? מאמר בעקבי הצון. זה מאמר שהוא מדבר על האומץ באמת לחשוב בגדול ולא לפחד לשאול ולא לפחד לברר וכו' וכו', כנגד אותו פחד ארוך מאוד שהתכנסנו לתוכו ב-2000 שנות גלות. בסדר? אני ממשיך. אז עוד פעם, הפחדנות היא יראה רעה. כלומר, פחדנות זה להשתמש ביראה, אבל בצורה הרעה שלה. היא מאבדת את הון, יראת השמיים האמיתית, על ידי תערובתה. ככל שבעבודת השם שלי, ביראת השמיים שלי, מעורבבים פחדים קטנוניים וכו', גם זה פחדים משמעותיים, אבל מה שמנהל אותי זה פחד, אז יראת השמיים שלי, שהייתה יכולה להיות דבר מאוד מאוד עשיר ועוצמתי, הופכת להיות דבר מאוד סמרטוטי, חלש, עלוב. על כן צריכים להתחנך בחינוך של גבורה ואומץ לבב. ואז יהיה כלי מוכשר לקבל העירה שהיא בעצמה גבורה. אני רוצה רגע רק לשים את האצבע על חידושו של הרב קוק פה. מקובל בהרבה דתות,
ואני אומר בלי לנקוט שמות והגדרות וכולי, אבל גם בעם ישראל כתוצאה מאלפיים שנות גלות בחוגים מסוימים מקובל שכדי לבנות יראת שמיים אצל ילד אתה צריך כמה שיותר להקטין אותו ולהיות מעליו, ואז אתה בטוח שהוא אף פעם לא ישבור את המסגרת, לא ימרוד, לא יחשוב מחוץ לקופסה, לא ישבור את הכלים. ככל שאני מקבל אנשים, כך מקובל בהרבה מקומות, ככל שאני מקבל אנשים יותר חלשים, פחות מעזים לחשוב מחוץ לקופסה, לשאול שאלות וכו', ככל שאני קוטש את חוט השדרה שלהם, יותר קל לי לנהל אותם כרצוני. עכשיו, זה גם משפט נכון, זאת אומרת, באמת קל ברמה מסוימת לשלוט באנשים חלשים. ואז אנחנו מצאנו את זה באמת בדתות לאורך כל ההיסטוריה. אנחנו רואים את זה בפלגים השונים בנצרות, אנחנו רואים את זה באסלאם, אנחנו רואים את זה בכל מיני מקומות שהרבה פעמים דווקא הקיצוניים יותר, כאילו האדוקים יותר והכאילו לשיטתם הצדיקים יותר, חינכו לבערות, כלומר דאגו שהציבור יהיה נבער מדעת, חלש, השליטה תהיה אצל איש החזק, ואז הפחד מנהל אותך, אז אני שולט בך. וכשהרב קוק אומר את מה שהוא אומר כאן, הוא עושה מהפכה במחשבה. כלומר, אנחנו לא רוצים לייצר סמרטוטים. אנחנו מאמינים שיראת שמיים אמיתית, שלהיות צדיק באמת, זה להיות אדם עם חוט שדרה ועם אומץ לחשוב. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך אפס. יש לו הדוגמה שגם אני הזכרת אותה כמה פעמים וגם היא מאוד מוכרת, אבל היא מאוד עוזרת להגדיר את הדבר הזה. יש את האמירה המפורסמת של חז"ל, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. שלכאורה זה מניפסט של ירא השמיים הסמרטוט. למה? כי הוא מעליבים אותו, הוא מגיש את הלחי השנייה, הוא מחרפים אותו, הוא לא בסדר, יש לו איסורים, הוא שמח באיסורים, הוא סמרטוט. וכתוב, אתה הפוך נגיד עוד רגע, אתה צודק כמובן, אמרתי לכאורה, לכאורה פה היה מאוד חשוב, אבל, כמו שאתה אומר, או הפוך, אבל זה מסתיים באמירה, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, כלומר מדובר שם על גבורה ולא על סמרטוטיות, ולכן כבודו צודק, זה הפוך. אומר, רק אני אשלים את המשפט, אומר הרב קוק שם, זה מופיע בעין היה, שבת ב', עמוד 200, אני סתם זוכר כי זה 200, זה קל לזכור, בסדר? אז הוא אומר שם כך, שים לב, לא כתוב מי שמעליבים אותו ולא נעליו. אם היינו מקדשים את זה שבן אדם יורקים עליו והוא מקבל את זה, דורכים עליו והוא מקבל את זה, אז היו אומרים, מי שמעליבים אותו ולא נעליו, הוא אוהביו כצאת השמש בגבורתו. לא. אומר שם הרב קוק, כתוב הנעלבים. כלומר, אנשים גיבורים ביראת שמיים זה אנשים מאוד רגישים. גם רגישים לכבודם בצורה ראויה, לא מופרזת, אבל הם יודעים שיש להם ערך, וצלם אלוקים מופיע בהם, והם לא סתם עוד דבר. ולכן, הוא אומר שם, הם נעלבים במלוא יכולת העלבון האנושי. הם ממש נעלבים, זה מאוד כואב להם. ואם לא, אז הם היו, הביטוי של הרב קוק שם, אז הם היו אנשים שהם במדרגת האמתה הרוחנית. מי שמעליבים אותו ולא נעלב, אז הוא מת רוחני. הוא לא מרגיש את העלבון. יש לך ערך או אין לך ערך. אם אתה מאמין שאתה שום דבר, אז אתה שום דבר. אפשר לדרוך עליך. הם נעלבים, אבל את כל עומק העלבון של הכאב שלהם, הם לוקחים בגבורה לשאול, אוקיי, לאן לוקח את זה? אז אני אחזיר לו, אז לאן אני לוקח את זה? ושם, טוב, זה לא נדבר על זה עכשיו, את כל העריכות. אבל זה היסוד, כן, כבודו רוצה. כן. אבל אני רוצה להגיד שהגיבור הלוחם והכובש עיר והגיבור הלוחם הכובש את יצרו יש להם מכנה משותף. כלומר במשנה שם כתוב
הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. כלומר, מושל ברוחו הוא יותר גדול מלוכד את העיר. לא כתוב מושל ברוחו בניגוד ללוכד העיר. למור, יש להם מכנה משותף. אנחנו יותר מעריכים את מי שמסוגל למשול בכוחותיו שלו ולא באחרים. אבל יש להם מכנה משותף. המכנה משותף זה יכולת לעמוד אל מול כוח מאוד מאוד גדול, כשאני מציב כוח גדול ממנו. אם זה מול היצר ואם זה מול העיר. בסדר, כל דבר לפי עניינו. וזה מה שהרב קוק מכוון פה. פחדן אין לו כוח. פחדן הוא בונקיריסט, הוא מתכופף והוא רק לא לחטוף. מזה לא בונים שום דבר. כוחות חיים קשה לבנות מזה. יראה שהמים אמיתי הוא גיבור. בסדר? הרב אלישע, שכולם מדברים בשבחו ובצדק, כן? באמת צדיק גדול, וכמה שנדבר עוד לא נדבר מספיק, אבל אחד הדברים שהיו בו זה ענווה מאוד גדולה, אבל עמידה נחרצת וידיעה, ואפילו ברמה הפשוטה שכשהוא לחץ לך יד, הרגשת. נכון? מכירים, יש פה בטח כמה וכמה שקיבלו את לחיצת היד הזאת. זה סמל בעיניי. זה סמל לאדם שהוא ענוותן, לא כי הוא חלילה סמרטוטן. הוא מלא כוח וגבורה בענווה. בסדר? על זה מדובר. בוא נלך הלאה. סיידיאקי על סעיף ג' לא כי יש לי דבר נגדו, בסדר, אלא כי הדף מוגבל. סעיף ד' הפחדים הם פתיות גמורה. אין לאדם לפחוד כלל, כי אם, שוב יש פה תאות כתיב, להיזהר, זה מעניין כי ד' וז' בערמות, ערמית מתחלפות, כן? זה מתחלף לנו טוב. אין לאדם לפחוד כלל כי אם להיזהר. יותר שהוא פוחד, הוא נופל. וכשהוא מתפחד, זוכרים איפה ראינו מתפחד? זוכרים? רבי נחמן. כל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר לא להתפחד כלל. וכשהוא מתפחד, מעצם הפחד, בא לו המכשול. על כן צריכו להתגבר בשכל הדעת שאין לו כלל ממה להתפחד. כל ציורי הפחד הינם רק צבעים פזורים מציור גדול שצריכים להשלימו. וכשממלאים אותו הם מצטרפים לכולו להמשיך ביטחון גדול ועצום מאוד. הממלא את כל הנפש עוז וגבורה. והמזיקים עצמם וכל צללי בלהותיהם מתהפכים לכוחות מסעדים ועוזרים. המסמכים ומרחיבים את הדעת. ומציאות הרע והקלקול שבהם קלה לגמרי ומרץ החיים שבהם מתהפך לכוח מעודד באומץ קודש, וססון ושמחה ישיגו, וחדוות השם מעוזכם. אומר פה הרב קוק, כמה וכמה דברים, חלקם גם מפתיעים מאוד, אבל נלך מסודר. התחלה, הפחדים הם פתיות גמורה. דיברנו על זה, שצריך איזון מאוד עדין בשביל לא לפחד. מצד אחד, לא להיבלע באין סוף מידע על כל הסכנות בעולם. זוכרים? דיברנו על זה, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות. אין כל בריאה יוכל לעמוד בפני המזיקים. מצד שני, הפחד הרבה פעמים משחק בעולם של דמיון, של בערות. ככל שהאנשים נבערים יותר, יש להם עולם ססגוני, דמיוני, שיותר מהלך עליהם אימים, כי הם משלימים את הפאזל החסר בזה. אומר לנו פה הרב קוק, בעצם אם הפחד היא פתיות, אז אנחנו צריכים לבנות הכרה, התבוננות אמונית, בריאה, נכונה על המציאות. יותר מזה, הפחד הוא לא פתיות רק במובן שאין לך ממה לפחד, כי לפעמים יש ממה לפחד, דיברנו על זה, אלא להיכנס נפשית לעולם של פחד זה פתיות, כי אתה בעצם נכנס לתוך המכשול. הפחד עצמו מייצר את הכישלון. יותר שהוא פוחד הוא נופל. פחד עצמו משתק, גורם לך להתרסק. וכשהוא מתפחד, מכניס את עצמו לפחדים. מעצם הפחד, בא לו המכשול. על כן, בסדר, אני אומר שרוב האנשים שנכשלו בטסטים, נכשלו כי הם פחדו להיכשל בטסט. לא כי הם בהכרח לא ידעו לנהוג. יכול להיות שהם יודעים לנהוג מצוין. טסטים בעיקר בודקים את זה, אתה לא מסכים. לא מסכים. מסכים על הטסטים.
כן. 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 כן, כן, כן. כן. אופי פחדני, לא שלילי. אוקיי. פחד הוא תופעה חיובית, שיודעים להכיל אותה במקומות הנכון. אוקיי, אנחנו חושבים אותו דבר, אנחנו משתמשים שוב סמנטית אחרת במילים, אני פשוט נצמד לסמנטיקה של הרב קוק. אתה אומר בדיוק בתוכן את מה שנאמר פה. ההגדרות, מה שאתה קראת עכשיו, פחד, זה שורש היכולת לדעת שיש סכנות בעולם, תגובה, אם אדם הוא בפחדנות, מה שקראת הפחדנות, אז הוא נכנס בעצם ללופ הזה של הפתיות הגמורה והנפילה. האלטרנטיבה לפחדנות היא לקחת את הפחד למקום לא של פחדנות, אלא של זהירות. זאת השפה של הרב קוק. בסדר? אני לא רוצה שהילד הזה שנכווה מאש, תהיה לו טראומה מאש, זה פחדנות. שכל פעם שידליקו נר בהבדלה, הוא בורח לחדר, נכנס מתחת לסמיכה, אני לא רוצה את זה. אני, וגם לפעמים הוא יצטרך, לא יודע, להיכנס לתוך אש לחלץ מישהו. אני לא רוצה ילד פחדן. אנחנו רוצים אדם זעיר, ילד לא כזה שיראה אש וייכנס בכיף. לא, כך מה שצריך, כך, בסדר? אנחנו בתוכן אומרים אותו דבר. כן. כן, הוא ב... נכון. נכון, ומה אומרת הגמרא שם? היא אומרת, ההוא בדברי תורה הוא דכתיב. כלומר, פחדים זה טוב בהיבט של הידיעה, ככה מבואר, תוספות אומר שם בגיטין, ואחרי זה הרב קוק מזכיר, האמת שנדמה לי שהבאתי את זה. בהמשך, אז אנחנו עוד נדבר בזה. אבל במציאות שמראש אני יודע שאני עלול לאובדן, כמו בלימוד תורה, אני עלול לשכחה. זה, תורה היא באמת מעל סדר הגודל של האדם, שם צריך זהירות מופלגת. אבל שוב, זה יהיה פחד כזה, לא חרדתי. לא כל היום אדם יהיה בחרדה ובהלה. בואו נמשיך רגע את מה שהתחלנו פה. אין לאדם לפחוד, כלומר להתפחד, להיכנס נפשית לעולם הפחדני, כי אם להיזהר. טוב שתדע את הסכנות, זהירות. זהירות זאת הכרה בריאה שמאפשרת לך להגיב נכון. יותר שהוא פוחד, הוא נופל כשהוא מתפחד, מעצם הפחד בא לו המכשול. אני פוחד בכלל ממשהו אחר, אבל עכשיו הפחד הופך להיות האויב. על כן צריך הוא להתגבר בשכל, לדעת שאין לו כלל ממה להתפחד. אומר הרב קוק, שימו לב, הכלי, אם הפחדנות נובעת מדמיון, אז הכלי לנצח פחדנות זאת הכרה. ללמוד את הדבר שממנו אני מפחד, להבין את המשמעות שלו, וכשאתה מבין, כשאתה לומד, שוב, לא עד קצה הקצה, לא עד פרטי הפרטים, כי אז אתה שוב נכנס לסרטים. אלא לומד מה שצריך לדעת בשביל להתמודד נכון, אתה מתגבר. על כן צריכו להתגבר בשכל וכו'. כל ציורי הפחד אינם רק צבעים פזורים מציור גדול שצריכים להשלימו. וכשממלאים אותו הם מצטרפים לכולו להמשיך ביטחון גדול ועצום מאוד. העיקרון, אבל אני רוצה להגיד משהו מעבר לעיקרון, העיקרון הוא אותו עיקרון, דמיון זה בעצם... חלקיקי דעת מפוזרים שאני משלים אותם, נכון, מכירים את החוברות האלה שיש לילדים, יש איזה שלושה קווים ואחר כך מלא מספרים, צריך להתחיל לחבר. אז בעצם, אם אני עומד רק מול המספרים האלה או רק מול המעט קווים, אנחנו מתחילים את מה זה? זה חתול, לא, זה ארנב, זה סוס, זה... למה? כי אין חיבורים. ברגע שאתה משלים את הקווים, פתאום יש שכל. זאת העבודה אל מול הפחד, אבל אני רוצה להשלים בזה עוד דבר, והוא שהרבה פעמים פחד,
חרדה, דברים מהסוג הזה, הרבה פעמים הם נובעים מזה שאני רואה חלקיק תמונה, כי במצב העכשווי רואים רק חלקיק תמונה. ולפעמים צריך לקחת צעד אחורה כדי לראות תמונה שלמה, לפעמים זה צעד אחורה פיזי, לפעמים זה צעד אחורה במובן של ההתבוננות האמונית הרוחנית. הזכרתי את זה בזדמנות אחרת, אבל בהקשר הזה, הדוגמה שככה תמיד יושבת לי בעין בדבר הזה, זו מרים, כשהיא הולכת ללוות את משה ליאור. בסדר, אז מה כתוב? ותתצב אחותו מרחוק, לדעה, מה יעשה בו. כלומר, ואז כתוב שם במדרש, למה מרחוק? שנאמר, מרחוק, השם נראה לי, ואהבת עולם אהבתי וכו'. כלומר, כשאתה נמצא בנקודת זמן מסוימת, הרבה פעמים היא מאוד מבהילה, מאוד מפחידה, כי אתה רואה כאן ועכשיו, תנסו להעביר בראש, רגעים מאז ילדותכם אפילו, בסדר? שהיה נראה שהעולם קורס, הכל הולך להתמוטט, או ברמה כללית, או ברמה האישית שלך. לא למדת למבחן בחשבון, בסדר? ובבית זה קריטי חשבון, זה הכי קריטי חשבון. ואתה עומד מול מבחן כזה שנראה לך שפשוט העולם יארס אם אתה תיכשל בו. ונכשלת בו. ואתה כבר לא זוכר את המבחן ההוא. עברו שנים והמבחן ההוא פרח, אני רק הזכרתי, אני רואה אנשים עכשיו נעים באינוחות ובלחץ. זה מזכיר להם, כן? זה מעלה נשכחות ופחדים. אבל זה כך, ילד שבא עם תעודה לא מוצלחת הביתה. ומבחינת, הוא מפחד כל כך להביא את זה להורים, והוא לא יודע מה לעשות, והוא לא יודע כך, והוא לא יודע מה יהיה, איך יהיה וזה. ויכול להיות אפילו שהם הגיבו לא טוב, והנה, בדיל ויעבור. התקדמנו, דברים זזו. כלומר, הרבה פעמים, הרבה פעמים היכולת לראות תמונה ופרספקטיבה, אני אומר משהו חריף, שתוך כדי שאני אומר אותו, אני מתמרד כנגדו. בסדר? ובכל זאת אני אומר אותו, אני מניח שאם הייתה יכולת לאנשים בשואה, הייתה יכולת לקבל לרגע אחד משקפת, בסדר? של עתידות. לרגע אחד, ולראות קדימה 20 שנה, 40 שנה, 70 שנה, אני מניח שזה היה נותן להם המון המון כוח, יכולת התמודדות גבורה. אני מתמרד כנגד זה, כי אני כל פעם מרגיש שלהבין מה היה יכול לתת כוח במציאות כל כך כאוטית וכולי, אז אין מה לומר, לכן אני גם מתמרד. אבל אני אומר באופן נראה על פניו, שדבר כזה הוא משנה תמונה. ברגע שאתה לוקח עכשיו, יש לנו תורה, ויש לנו נביאים, ויש לנו תלמידי חכמים, ויש לנו יכולת בעצם דרכם, בעזרת עולם של אמונה, לראות פרופורציה, לראות דבר. יש תמיד בעולם הישיבות, כשמתרגשת איזו מלחמה או מבצע או משהו כזה, אז תמיד יש שערה, או סתם מערכת בחירות, או כל דבר כזה. יש שערה בקרב התלמידים שטרם התגייסו, ואומרים, איזה, הלכנו לישיבה, איזה טעות, היינו צריכים להתגייס, וכו' וכו'. ותמיד מרגיעים את כולם בהרגעה צינית משהו שאל תדאגו, יש מספיק מלחמות לכולם, יש מספיק מערכות בחירות לכולם, הכל בסדר. כלומר, אבל זאת אמירה שמעבר לציניות שלה, אמירה שרואה בטווחים רחבים, בטווחים שלמים. אולי אני אגיד, לא תכננתי להגיד את הדבר הזה, אבל אם התגלגלנו כבר למקום הזה, לפני זמן מה, זה שוב בגלל הנצחיות של ההקלטות, אז אני אומר זמן מה. עוד בין 60 שנה לשבוע וחצי, בסדר? לפני זמן מה אנחנו נפטר אחד מגדולי, מי שנחשב, אחד מגדולי הסופרים הישראלים, עמוס עוז. בסדר? לא נכנס עכשיו, אנחנו, כן, ערכית, פוליטית וכו', נמצאים מקומות אחרים, לא יודע לחוות דעה ליצירה שלו, אין לי, לא מהמקום הזה, רוצה לדלות רגע פירור אחד שנתן לי רגע של מחשבה משמעותית קשורה לפה. היה רעש גדול אחרי עמוס עוז,
איך יכול להיות שמשרד החינוך לא מכניס אותו ללימודי, הוציאו אותו מלימודי החובה, לא לומדים אותו בחובה לבגרות וכו' וכו'. בכלל המוסד, כן, אחרי שפטירתו, כן, אז התחילו לקרוא ספרים שלו, אני יודע את זה על בשרי, כי הספר שכתבתי היה ברשימת רבי המכר, עד שהוא נפטר, הוא העיף אותו החוצה. אבל מה לעשות, אם לפנות מקום, אז למישהו גדול. אז כאילו, באמת, פתאום הוא הכל עמוס עוז. עכשיו, אז שאלו, יצא לי לשמוע, בדרך מפה, ממכון מאיר, שמעתי בדרך ראיון רדיו, ששאלו איזה מורה לספרות, שהוא בעולם הערכי והספרותי של עמוס עוז וכו', למה לא מלמדים עמוס עוז לבגרות? אז הוא אמר, לא מלמדים עמוס עוז לבגרות כי זה קשה מדי, וזה ארוך מדי, וצריך לתרגם את השפה בכלל לשפה של החבר'ה היום, שהשפה שלהם זה שפת הוואטסאפ, ונורא מסובך, ואנחנו רוצים שחבר'ה יעברו בגרות, אז זה בלתי אפשרי. גם ככה הוא אמר למראיינת, הוא אמר, גם ככה, איך לומדים היום לבגרות? אף אחד לא קורא את היצירות, קוראים את התקציר, וגם לעשות תקציר לספר הספרים שלו זה קשה. זה היה הסבר. עכשיו, ההתחלה גם השתעשעתי כמוכם. אחר כך אמרתי לעצמי, זאת מראה מאוד קשה לתהליך ארוך, שכולנו עדים לו, ואולי לא מספיק אמיצים כדי לעצור אותו. אני מדבר גם לעצמי, כן? גם בהקשר של עצמי ועם ילדיי וכולי, אבל זה תהליך חברתי מאוד גדול. זה תהליך חברתי ש... אני אומר, נניח שאתה מגיע למסקנה שעמוס עוז זה יצירה חשובה. וילדים לפני 30 שנה היו מסוגלים להתמודד איתה, 20 שנה, לא משנה, היו מסוגלים להתמודד איתה. למה להניח שילדים של היום הם יותר טיפשים מילדים של פעם? למה לא לתבוע מהם להתמודד עם יצירות גדולות? עכשיו, על עמוס עוז אפשר להתווכח, אז בוא נגיד על משהו שקצת פחות אפשר להתווכח במחוזותינו. הרי זה תהליך שלא קורה עם עמוס עוז, זה תהליך שקורה עם לימודי גמרא להבדיל, נכון? קורה אותו דבר. מה שנתבע מילד לומד גמרא לפני 20 שנה, 30 שנה, לא נתבע היום מהחברה. עכשיו, מה, הם טיפשים יותר? הם רדודים יותר? לא. בדיוק, אנחנו מכוונים אותם למקום תובעני פחות, דורש פחות. נכון, נכון, אבל כלים פחות תוכן לא עונים לי מספיק על הגמרא, בגלל שאני רוצה שיהיו לו כלים לפצח דף גמרא, ואני חושב שהוא מפצח פחות היום. אנחנו מרגילים אפילו את עצמנו המבוגרים, אנחנו באים לדף יומי, מי שהולך לדף יומי עם שוטנשטיין, שהוא מסביך את הכל מתחילת הספר. עכשיו שוטנשטיין זה מפעל חשוב וגדול ואני בעד והכל טוב, אבל השלב הזה של לעמוד מול גמרא בלי שוטנשטיין או בלי הרב שטיינזלץ ולתת פייט ולנסות להבין רגע, השלב הזה כאילו הוא מדולג. ואם הוא מדולג אצלנו המבוגרים, הוא בוודאי מדולג אצל הילדים ובוודאי ידולג אצל הנכדים וכו'. ואנחנו מתרגלים לחשוב קצר, אפילו תופעת השוט אס-אמס. עכשיו שוב, אני לא יוצא נגד התופעה, אני גם לא אחד כזה שיש לו בכלל כתפיים לצאת נגד משהו, כן? אני משתף אתכם במחשבות שאני חושב. פעם אדם הייתה לו איזו שאלה הלכתית. אז הוא היה, הרב לא היה תמיד זמין, כן? הרב, מה קורה? בסדר, זה לא היה ככה. האנשים פתחו ספרים, פתחו, עכשיו אני שומר ספרים, זה לא צריך מסובך, זה יכול להיות לפעמים שולחן ערוך, משנה ברורה, ילקוט יוסף, כן? אבל לפחות לפתוח את זה. היום יש לך התלבטות, טק טק טק, וואטסאפ, עכשיו זה גם מגיע למציאות מאוד מסובכת. אני גם מקבל שאלות אס-אמס, לא בסדרי הגודל של שוטי האס-אמס המפורסמים, אבל אני אומר לכם שאם אני אראה לכם את השוטים, אתם פשוט, זה לא יאומן. 60%, 70% מהשאלות, זה לא שאלות של מותר, אסור, בשר חלב וזה. 60-70% מהשאלות זה שאלות שצריך לשבת וללבן אותן ברצינות כמענייני נפש ומענייני משפחה וענייני זוגיות וענייני זה וכו' וכו'. עכשיו התרגלנו שכל דבר זורקים איזה משפט וחצי בשוט אס-אמס באיזה אולם קטן, ואז העולם נהיה נורא קטן, בסדר? שאני גם בעד עולם קטן, בסדר? אני בעד הכל. בעד שוטמס, בעד עולם קטן, בעד כולם. אבל אני אומר, לפעמים הדברים הטובים קמים על יוצריהם, משהו נהיה מאוד גדול. ועכשיו,
נגזרת שהמחשבה נהיית מאוד מצומצמת. אם אני רגיל, אני חוזר רגע, בסדר, לעמוס עוז, לגמרא, להבדיל ולכל הדברים, אם אני צריך לראות סוגיה שלמה, מי שלמד מסכת ביצה, אז תחילת מסכת ביצה, אתה צריך להחזיק ראש 7 דפים. כי יש שם סוגיה מתגלגלת. עכשיו, לא לומדים את זה לבגרות, כי זה ביצה קשה. רוצים ביצה רכה. אז לומדים קצת אגדתות, קצת זה. גם אגדתות לא לומדים לעומק עם מהר"ל. אגדתות ברמה סיפורית, כאילו יותר. אנחנו משטחים מחשבה. אם אני לא מסוגל להחזיק ראש בסוגיה 7 דפים, אז אני גם פתרונות למציאות ולחיים ולזוגיות ולחינוך, אני גם אחשוב ברמה, במרחב של שוט אס-אמס, או ברמה של לתחון את זה למקום דק. למה התגלגלתי לתוך כל הדבר הזה? כי אומר פה הרב קוק שפחדנות, פחדים, זה בעצם פירורי מידע לא הרמוניים, לא שלמים. לפעמים צריך פרספקטיבה. לפעמים צריך פרספקטיבה היסטורית, לפעמים צריך פרספקטיבה של דעת, של מרחב, של מרחוק השם נראה לי, של אמונה. ואני לא בטוח שאפשר לקנות דבר כזה ברגע. עכשיו, בעולם התרבותי, אז את הספרים הארוכים החליפו פזמונים, בסדר? אז כולם יודעים לשיר את השירים שרצים עכשיו ביוטיוב וזה. עכשיו, אחלה, גם זה אני בעד. אני בעד מוזיקה, אני בעד שירים טובים, אני בעד. אבל זה לא יכול להחליף את המרחב. טוב, זה היה נאום תוכחה עצמי. עכשיו בואו נמשיך. כן, כשממלאים אותם, את כל המרחבים החסרים בין הצבעים הפזורים, הם מצטרפים לכולו להמשיך ביטחון גדול ועצום מאוד. הממלא את כל הנפש, עוז וגבורה. והמזיקים עצמם. וכל צללי בלהותיהם מתהפכים לכוחות מסעדים ועוזרים, המסמכים ומרחיבים את הדעת. אומר הרב קוק, שים לב, המזיקים, הקשיים, אתה יכול לכבוש אותם שיעברו לצד שלך. זה יכול להיות בעדך, זה יכול להיות לשמח אותך כשאתה מבין את זה נכון. בסדר, אנחנו רואים את זה בכל מיני היבטים, אבל ברפואה אנחנו רואים את זה הכי חזק. בסדר, אדם רוצה שלא לא יחלה באיזה מחלה, הוא מקבל חיסון עם החיידקים של אותה מחלה. עכשיו, אם אני מבועל נורא מחיידקים, אני לא יכול לקחת את זה. אבל אם אני מבין, רגע, החיידקים האלה, אני לא מבועל, בוא נלמד אותם, בוא נבין אותם, בוא ניקח אותם שיעזרו לנו. בלי לקחת עכשיו כל הדיון על חיסונים וכו'. העיקרון, אנטיביוטיקה עובדת ככה, חיסון עובד ככה. אפילו, נכון, כשאנחנו היינו, אני אומר, אנחנו כל אחד פה בגיל שונה, אבל ככל שאנחנו בגיל יותר עתיק, אז כשהיינו תינוקות, אז מוצץ היה נופל על הרצפה, היו מטבילים אותו 7 טבילות במקוואות של מים רותחים, סדר, ואומרים מייחדים ייחודים וכו', שלא יישאר אף חיידק שזה יחזור לפה נקי. אם איזה כלב בא בקרבת ילד קטן וחלילה ליקק לו את השפתיים, בכלל היה צריך להכניס אותו לנהר דינור ולעשות בכלל זה. היום פתאום הרפואה אומרת לך, טוב מאוד, שלא יגדל הסטניס, טוב מאוד. קצת ליקוקים מכלב, קצת מוצץ על הרצפה, שטוף בערך, קצת זה, אתה מקבל חיסון, מקבל כוחות חיים, הוא לא גדל בצמר גפן, גבורה. מעניין, אבל זה יכול לקרות כשאני לא מבועל מהדברים המאתגרים. וכמובן, בקצה של זה, זה זדונות שנהפכים לזכויות, כל תפיסת התשובה שלנו וכו'. עוד צעד אחרון בפסקה הזאת. ומציאות הרב הקלקול שבהם קלה לגמרי, זה כמובן העתיד לבוא, אומר את החיים שבהם מתהפך לכוח מעודד באומץ קודש, וססון ושמחה ישיגו וחדוות השם מעוזכם. חדוות השם עם מעוזכם זה מה שזה פסוק שאנחנו מצטטים באיזה הקשר? בהקשר של ראש השנה, של הדין. על פניו, אני מפחד מהדין הזה, אני מפחד, אני לא רוצה דין. מי רוצה דין? לא רוצה. אבל לכו, יחלו בשמחה, כי חדוות השם עם מעוזכם. מה זה? זה אומר, אם אתה מסתכל על הדין בעיניים, לא של פחד, של יראה,
אתה מבין שזה שהקדוש ברוך הוא דן אותך בראש השנה, והאמת לפי חז"ל בכל יום, אז זה, האינסטינקט אומר, וואי וואי איזה פחד. העומק של האינסטינקט אומר, וואי וואי איזה גודל, איזה משמעות יש לי. קדוש ברוך הוא מטריח את עצמו באופן אישי לטפל בי, לדון אותי, לברר את מעשיי. מה זה אומר עליי? מה זה אומר? אני לא חושב שהקדוש ברוך הוא עוצר, כן, ונמלה מספר 6785 בקן שליד שדירות המאירי, לא חושב שהקדוש ברוך הוא עוצר בראש שנה ואומר, הנמלה הזאת, מה, היא עמדה בתפקידה או לא עמדה בתפקידה? היא באינסטינקט כזה, חיה את חייה, חבל על הזמן. לא שהוא לא יודע מה קורה איתה, הוא הקדוש ברוך הוא יודע גם עליה. אבל הוא מעביר צונו תחת שבטו את עם ישראל ואחרי זה את כל האנושות, כי יש לנו משמעות גדולה. זה יראה, זה לא פחד. זה אומר, יש לי, שברור, אני עכשיו ממילא צריך זהירות גדולה ואחריות גדולה, אבל זה כבר לא בא מהמקום המבועל, זה מהמקום בעל הערך. טוב, עד כאן מוסר אביך, ומפה אנחנו מתגלגלים לעוד כמה מובאות חשובות. אז בואו נראה. ברכות, מי שרוצה לשאול, להעיר, להוסיף משהו, להפחיד. סליחה? זה מה שהלימוד הזה עושה לך. כן, אני ניסיתי להגדיר על פי מה שהרב קוק אמר, שפחד זה באמת האינסטינקט הראשוני לאור משהו שהוא בעייתי. מידות הנפש שיכולות להיות משם זה או יראה או פחדנות. פחדנות זה באמת להיכנס לתוך הפחדה עצמית, חוסר מעש, בהלה וכו', חרדה, שזה החלק הלא טוב. חרדה אני משלב עם פחד. אנחנו נשתמש במילה חרדה כשזה יהיה בצורה הרבה פעמים יותר מחרידה. כלומר, זה קיצוני יותר, זה עוד קומה. בדרך כלל מבחינה פסיכיאטרית מחלקים בין דיכאון לבין חרדה, שדיכאון זה עצבות וצער על דברים שהיו, וחרדה זו בהלה ולפעמים גם עצבות וצער מדברים שעלולים להיות. בסדר? אני באמת חושב שהבחירה של החרדים לקרוא לעצמם חרדים היא כי הם לא למדו מספיק הרב קוק. כן, אני חושב שזה טוב להיות החרדים לדבר השם, זה טוב, אבל אני לא בטוח שזו צריכה להיות הגדרת הכותרת של עבודת השם שלנו. כן, נכון. נכון, זה חשוב. ועם זאת, הרי יש הרבה מילים בעבודת השם. יש אוהבים ויש שמחים ויש חרדים ויש הרבה דברים לבחור. צריך לבחור את המילה היותר מדויקת בעבודת השם. לא שאנחנו התאבנו לבחור, רק אני אומר, בסדר, המילה חרדים כהגדרת היחס ביני לבין הקדוש ברוך הוא חרדה, זו בעיניי שווה חשיבה מחדש. אני ככה ניסיתי לכנס את חבריי החרדים לעשות חשיבה מחדש, בינתיים הם לא באו. כן, יש קשר בין הדברים. כן. חשש, אני חושב שזה שייך לעולם הזהירות. כן. נכון, נכון. אבל אני חושב שהמילה חשש במינון העדין שלה, חשש, אני חושב שהיא מאפשרת יותר זהירות ופחות חרדה. כלומר, זה משהו שאדם הוא חושש לו, הוא נזהר ממנו, הוא שם לב אליו, הוא לא מופעל ממנו. אולי זאת המילה היותר מרכזית פה, בעקבות איך שהמהר"ל מגדיר את כל מידות הנפש, גם לשאלתך קודם, על פחדנות וכו', עד כמה אני נשלט על ידי הסיטואציה, זה יהיה השיג והחלק הלא טוב, ועד כמה אני שולט, מפוקח, בעל דעת בסיטואציה, זה יהיה החלק הבריא. ולכן חשש וזהירות וכל המרחבים האלה נראים לי משאירים את האדם בעל שליטה ובעל דעת. לעומת זאת פחדנות, חרדה וכו', כבר הופכים אותו לנפעל מהמציאות. הוא כבר פסיבי למציאות, כך נדמה לי. בואו נמשיך. טוב.
תהילים קי"ב. אולי רק לומר כמה דברים ברמה הטקטית, אני כבר לא זוכר מה אמרנו ומה לא אמרנו, אבל לפחות כן דיברנו על כמות הידע לעומת זה. אני אומר, אחד הדברים הטקטיים בעיניי הכי חשובים, ואם אמרנו אז תעצרו אותי, בסדר, זה שכשאדם מאוד פוחד ממשהו, הוא צריך גם מידע שיעזור לו, אבל הוא גם באופן נגד האינסטינקט הבסיסי שלו צריך לחתור למגע עם הדבר שממנו הוא מפחד. אם יש לי ילד שפוחד מאוד ממשהו, צריך דווקא ללמד אותו, דיברנו על זה? לחתור למגע עם הדבר שהוא פוחד. נגיד, אני פוחד מחתולים. ותמיד בפח האשפה יש חתולים. אז צריך לחתור למגע עם החתולים. בסדר, זה ה... מה? ללטף זה כבר שלב ב'. אני לא מכיר גם הרבה חתולים בפח אשפה שיתנו לו... כן, כן, נכון. הרעיון הוא ליצור מגע עם הדבר. אמר לי מישהו שהוא הוא אדם מפורסם, אז אני לא אגיד, ועכשיו האחרונה התפרסם אפילו עוד יותר, אז אני לא אגיד עכשיו בשם הזה, אבל השם שמור במערכת האישית. בסדר? הוא אמר לי, תשמע, אני גדלתי בשכונה לא פשוטה, הייתה שם אלימות, היה שם זה, יום אחד חזרתי הביתה, כזה משקשק, פוחד. למחרת אמרתי לאבא שלי, אני לא הולך לבית ספר. הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, יש איזה אחד, זה וזה, הוא הכי בריון בשכונה. הוא אתמול הסתבכתי איתו, איים עליי שאם אני בא, הוא מפרק אותי וזה וזה, אני לא הולך. הוא אמר, אבא שלי, אמר לי, תבחר. שהוא יפרק אותך, או שאני אפרק אותך. בחירה חופשית. בחירה חופשית. אבל אתה... חייב. למה? כי אם לא, אתה חוטף. הוא אמר לו, מה אתה מדמיין שיקרה? אחטיף לי מכות, הוא ידפוק לי רסיה, או זה, כזה הדיבורים, כן? עשה לי ככה וככה וככה. האבא שלו אמר לו, מאז מאתמול, אתה כל 10 דקות חוטף ממנו מכות. כל הזמן אתה חוטף ממנו מכות. לך, תתחיל איתו. לך, תריב איתו. ותחטוף מכות. מה קרה? אבל אתה תיזום ואתה גם תיתן. ואחר כך הוא כבר לא ילך איתך מכות. הוא ילך, אם אתה פוחד, הוא ילך איתך הרבה פעמים מכות. ככה הוא אמר לו. עכשיו לא דענו לעשות פה איך מחנכים ילדים ו... מה? לא, זה ערוץ, זה על זמני. אתה לא יכול להגיד שמות שהם זמניים. אמרנו ביבי, ביבי על זמני. אתה לא אגיד שמות זמני, אני לא רוצה לנקוט עמדה, אבל אני רק אומר לך מפוקחת. טוב. זה, בערוץ צריך לערוך את הקטע הזה, לחתוך, להעביר לפורים. אז, אז אני אומר שהרבה פעמים דווקא מושא הפחד, הניצחון הוא להכריח את האדם להתגבר ולחתור למגע איתו. טוב, על גבורה עוד, עוד נדבר ונלמד, נעצור פה. שלום, שלום. אני אשמח שאת הדפים נאסוף כדי שיהיה לשבוע הבא.